קרה לכם שקמתם בבוקר והייתם בטוחים שהכל חלום? שכל מה שקורה לכם, האנשים, האירועים, כל מה שאתם קוראים בעיתון, הכל חזיון תעתועים? לאבי זרביב זה קורה כל שבוע. הוא חושב שהוא שולט בחייו ולא יודע שאנחנו הם אלה שמושכים בחוטים. אבי, אמיתי! כל השאר לא! השיחות על ההודנה נכשלו. יוזמת ג'נבה הושלכה לפח הזבל, ואם לא יהיו הפתעות, אנחנו בדרך לסיבוב דמים נוסף. עד השבוע עוד בנינו על גדר ההפרדה, אבל האירופים אחר עוד הביאו את הגדר לבית המשפט הבינלאומי, ועם המזל שלנו, בסוף עוד הם עוד יכריחו אותנו לפרק את הגדר. כמו כולנו, גם אבי זרביב מוטרד. הוא מיואש, הוא משתוקק לשינוי שיחליס מעט תקווה לחייו הדלים. אבי רוצה לראות זוזה, והשבוע הבאנו לו וואחד זוזה מכיוון מפתיע ובלתי צפוי. לא מבינים? חכו ותראו. גבירותיי ורבותיי, אבי זרביב! אבי, איזה יופי לראות אותך. יש לי פה משהו? אבי, אתה יודע, אתה מבסוט, איזה אושר. מה קרה? מה, זכית ב-50 מיליון? אתה אבא של הבן של הילדה של אורנה בנה יחדה? לא, בנה. אז מה קרה? הימין משנה כיוון, מתהפך הגלגל. לא. כן? מה קרה? איך שמעון פרס אומר, רק חמור לא משנה דעה. ראית? ראית? הימין סוף סוף קיבל שכל. מי בכלל היה מאמין שאולמרט יגיד דברים כאלה? מה הוא אמר, אולמרט? בוא'נה, אתה אאוט לגמרי, אה? אתה לא קראת? לא. הוא בעד נסיגה חד-צדדית. לא נכון. הוא רוצה לתת להם את השטחים. מה בצדוד? גם שרון מסכים איתו. אמר שיהיו ויתורים כואבים. למה צוחקים? למה אתם צוחקים, חבר'ה? זה לא יפה שאתם צוחקים. אבי, אני לא רוצה לקלקל לך את השמחה. אבל בוא נראה ביחד סרט קטן שהכינותי מראש. במקום ללכת להרוג את הערבים, באים לעשות לנו רע. מרגע שהחלטנו לנקנק את אבי ולמכור לו את רעיון התזוזה המדינית... אתה בשביל מה זה טוב? למה אתה עוף מבוא עכשיו? לא היה לנו ספק במי עלינו לבחור. טלפון אחד למשרד ראש הממשלה, ואריק מודיע לנו, אני בעניין. בנקודה הזאת חששנו שאולי הבחירה בשרון צפויה, ושאתה, אבי, עלו לגלות את המתיחה מוקדם מדי. כבר רצינו לוותר על הכל, אבל לדובי וייסגלס צץ רעיון מבריק. במקום להשתמש בראש הממשלה, להשתמש במישהו קרוב אליו. למשל, באהוד אולמרט. טלפון אחד לירושלים, ואולמרט מודיע לנו, גם אני בעניין. קבענו רעיון עם הבכיר שבעיתונאי ישראל, ביקשנו שישמרו לנו מקום בעמוד הראשון, ונתנו לאהוד אור ירוק. אנחנו נצטרך לסגת לקו גבול אחר מזה שיש לנו היום. כדי שלא תחשוד, עוד שלחנו את צחי הנגבי ללכלך על אולמרט, ואת שרון להיפגש עם פרס וכאילו לעדכן אותו בתוכנית השלום המפוברקת שלו. והכל כדי לעבוד עליך, אבי. חייך, אכלת אותה! לזה. בוא, אתם זימברתם אותי ביקטיים. אתה יודע, אבי, אני מתפלא עליך. נראה לך הגיוני שהמחנה הלאומי יוותר כל כך בקלות על חבלי מולדת, על קברי אבות. אנחנו קשורים למקומות האלה. אנחנו מתים על זה. אבל צריך, תשמע, אני לא יודע, צריך לוותר, להוריד יישובים. תשמע, אין ברירה. חברון, לדוגמה, 20 משפחות שמוקפות ב-150 אלף ערבים. אבי, על מה אתה מדבר? זה שלנו, למה שנוותר? מה זה להוריד יישובים? תגיד לי, מה זה תוכנית? תוכנית שאין לה רייטינג, מורידים את התוכנית. האמת, האמת צודק. בהתחלה חשדתי. אמרתי לאשתי, אולמרט הוא מהמשפחה הלוחמת. נו, בדיוק. איך יכול להיות שהוא יגיד דברים כאלה? מה, הוא התחרפן? אתה יודע, אבי, כמה מיליארדים אנחנו שפכנו שם על כבישים עוקפים, על מאחזים. איך אפשר לתת איזה דברים? אתה יודע מה, אנחנו נמות ולא ניתן את זה. עבדנו עליך, תודה. תגיד לי, מה עם הבעיה הדמוגרפית? כן, בסוף הערבים יהיו יותר מאיתנו. אבי, סמוך על צהל. תאמין לי, עוד 20-30 שנה, הם מתייאשים, לוקחים את הרגליים ומתחפפים מפה. אבי, אתה זוכה בשעון קוקייה מעזבונו של הרב כהנה? ככה אתה אולי תבין שהזמן פועל לטובתנו. אוקיי, יופי שהיית כאן. רגע, רגע, אז מה עם ברוך גולדשטיין? מה עם ברוך גולדשטיין?